אהלן חברים, תמיר, פימונאטי סיכום יומי, שוק ההון אמריקאי, ספיי, QQQ, אינבידיה, אפל, AMD והרבה מאוד שמות נוספים. סופר מעניין, תלחצו על הלייק, סאבסקרייב, וישארו איתי להמשך הסרטון. טוב, אז בואו נראה מה הספיי, הקיוז וכל שאר החבר'ה עשו ביום המסחר החולף. ספיי לאט לאט נוזל למטה, דוג'י אחר דוג'י. זה אומר שהשוק עדיין נמצא בחוסר החלטיות, אבל... זה נראה שהקונים והשברים מאבדים מהמומנטום לאט לאט. אנחנו עדיין נמצאים מעל האזור הצהוב הזה. האזור הצהוב הזה זה אזור תמיכה מאוד חזק. תסתכלו שמאלה, החל מדצמבר 14, אנחנו כבר חודש שהקונים, השברים, מצליחים להחזיק מעמד מעל האזור הצהוב. במידה שאנחנו ניכנס לאזור הצהוב הזה, אנחנו נכנסים. למה שנקרא דאבל טופ, ואז מתחת ל-463, בשבועי 463 חייב להחזיק, אחרת 453, אנחנו נראה את זה מגיע מאוד מהר. אם אנחנו רוצים להמשיך, תנועה צפונה, אנחנו צריכים סגירה שבועית בספאי, מעל 479. QQQ, גם חצי אחוז למטה, אבל... הקיו-קיו-קיו עדיין מחזיק בתוך התעלה העולה הזאת, אם אנחנו מסתכלים שמאלה ואחורה, החל מאוקטובר האחרון, כל פעם אחת, שתיים, שלוש, ארבע, הפעם זו הפעם החמישית שהקיו נוגע בטרנד ליין הזה, בקו המגמה הזה, אנחנו צריכים להחזיק פה את השבוע. במידה ונצליח להחזיק פה את השבוע מעל הקו המגמה הזה, מעל האזור הצהוב, שבוע הבא. כנראה שנראה המשכיות עד 412, מעל 412, אנחנו נראה 421 ו-431. במידה וה-QQQ ישבור ויסגור מתחת לאזור הזה, אנחנו נכנסים לתוך האזור הצהוב, מתחת לאזור הצהוב, מתחת ל-394, אנחנו נראה 382, ואז יש לנו את הגאפ ב-378. תמיד, תמיד, תמיד תתכוננו לשני הכיוונים. למה? כי אף אחד לא יודע מה יקרה. כל הזמן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה יקרה אם? מה יקרה עם ה-QQQ? בואו ניקח את הדאו ג'ונס. הדאו ג'ונס לדוגמה, זז הצידה, החל מאמצע דצמבר, חודש פלוס של תזוזה הצידה. האזור הצהוב הזה, אנחנו לאט לאט מתקרבים אליו. אם ניכנס לתוכו, יש לנו פה גם את ה-Sell signal, את האיתות מכירה, בדאו ג'ונס היומי. בשבועי הדאו ג'ונס עדיין נמצא מעל אזור קנייה, אבל אם אנחנו ניכנס ביומי לתוך האזור הצהוב הזה, פה אנחנו כבר נקבל איתות מכירה ראשון, זה אומר שכרגע הדאו ג'ונס הולך כלפי מטה. דרך אגב, האינדיקטור הזה נקרא Fibonacci Traders Indicator, או בקיצור FTI, זה אינדיקטור שאני עובד עליו כבר. חודשיים וחצי או שלושה נמצא תחת פיתוח, עדיין נמצא בגרסת הבטא, אני לא יוציא אותו לאור לקהל הרחב עד אשר אני אקבל אחוזי דיוק כמה שיותר גבוהים. עכשיו אין דבר כזה 100%, לא קיים, שום אסטרטגיה, שום דבר לא מביא לנו 100% דיוק. אנחנו מכוונים עם האינדיקטור הזה, אנחנו מכוונים... לאזור ה-75-80 אחוז דיוק בכל מה שקשור לסל sell ו לאיתותי קנייה ומכירה. האם זה זמן טוב להיכנס ל-long או לא? האם זה, אם אני כבר ב-long, האם זה זמן טוב להתחיל אולי למכור? אולי לעלות הסטופ, והפוך, האם זה זמן טוב להיכנס לשורט, וכמו שאנחנו רואים ב-IWM, קיבלנו איתות מכירה. בתחילת החודש, ומאז אנחנו עדיין תחת המכירה הזאת, אנחנו נמצאים בתוך תעלה יורדת. עכשיו, כמו שאתם רואים, אנחנו עוד פעם באזור, בתוך האזור הצהוב. מתחתיו, אנחנו נראה את אותה תנועת מחיר שראינו פה כלפי מעלה, אנחנו נראה כלפי מטה, אז תתכוננו. שבירה שבועית של ה iwm מתחת ל-188, ואנחנו נראה 183 ו-177. ביטקוין, כן זה עובד גם על הביטקוין, זה עובד על הכל, ה-FTI, הפיבונצי טריידרס אינדיקטור, עובד על הכל, בכל טיים פריים, ברגע שהוא יהיה מוכן, עם אחוזי הדיוק שאני מכוון עליו, שאני מכוון אליהם, אז ייסעו סרטוני הסבר, זה יצא לאור, ינואר, ובכלל, החצי שנה הראשונה של 2024, דברים מאוד מאוד טובים. דברים מאוד גדולים, אני מתכנן לנבחרת של פיבונצ'י טריידרס, אם אתם רוצים להצטרף, לינק לדיסקורד, בתיאור למטה ובקומנט הראשון, אני אשים לינק, הצטרפו לנבחרת של פיבונצ'י טריידרס בדיסקורד, המון דברים, דברים, המון דברים טובים קורים, מי שלא מכיר, זה הדיסקורד שלנו. זה הדיסקורד שלנו, ככה הוא נראה. זה החדר פרימיום בעברית, מאוד מאוד פעיל. זה החדר אקסקלוסיב סווינג לאונג' בעברית, אותו דבר יש לנו גם באנגלית. יש לנו את הפרימיום, יש לנו אקסקלוסיב סווינג לאונג', יש לנו אופשנס רום, קריפטו מיינרס, ג'נרל צ'אט, יש לנו פגישות בזום. חדר פרימיום בעברית. אקסקלוסיב לאונג' לסווינגים בעברית, צ'אט כללי בעברית, פגישות זום בעברית, וחדש חדש חדש, קבוצות לימוד, בין ארבעה לשישה תלמידים, קבוצות לימוד. תמיד טוב ללמוד ביחד, יש את מי לשאול, יש עם מי ללמוד ביחד, יש עם מי להתייעץ, אז הצטרפו אלינו. כל מה שתיארתי כרגע, כל הלינקים בתיאור ובקומנט הראשון, ביטקוין זז הצידה, שומר יפה על 45 כמו שאתם רואים, כל האזור הזה, בואו ניקח אותו למטה רגע. הוא נמצא בתוך האזור הצהוב, אתם רואים? זז הצידה. החל מתחילת דצמבר, בתוך האזור הצהוב, שבירה מתחת לאזור הצהוב הזה. אנחנו הולכים ל-36-700, פריצה, סגירה שבועית מעל האזור הצהוב, ואנחנו נראה 48 ו-55 כלפי מעלה. איתריום, אותו דבר, שומר מעל האזור הצהוב, כי איתריום יודע שברגע שהוא נכנס לאזור הצהוב, הסל סיגנל הזה ייכנס לתוקף חזק מאוד גם בשבועי, ואם אנחנו נקבל סל בשבועי, סל ביומי, זה אומר שאיתריום הולך כלפי מטה לאזור ה-21.60 ו-19.85. KRE, בדיוק כמו ה IWM, מנסה לשמור מעל האזור הצהוב. אנחנו תחת איתות מכירה, החל מאמצע דצמבר, כניסה לתוך האזור הצהוב, אנחנו נראה 46, 47, ואז 44,60. מתחת ל-44,60 אנחנו נקבל 42 ו-38. וחצי, קרוד אויל, כמו שאתם רואים האזור הצהוב הזה, תמיכה, התנגדות, אם ב הוא תמיכה, בקרוד אויל הוא התנגדות. זה מה שיפה ב-FTI, בפיבונאצ'י טריידרס אינדיקטור, הוא פשוט עוזר לנו לקבל החלטות טובות יותר, לקבל החלטות נכונות יותר, בלי יותר מדי בלבולים, בלי יותר מדי רגשות, בלי יותר מדי מה אם, מה כן, מה לא, עוזר לנו לקבל הכל. וכמובן שיש לנו קווי מגמה, הכל תחת מטריה אחת, Natural Gas בתוך האזור הצהוב, שורט, המשך, הם שורט מתחת ל-277 לכיוון 253 ואז 2, 3, 22, ואתם רואים שאנחנו מקבלים פה גם את ה-Cell signal, גולד, כן, זה עובד על כל דבר, חברים וחברות, כל מה שאתם רוצים לסחור, בין אם זה הספיי, קיו, מניות, קריפטו, גולד, חוזים עתידיים, מה שאתם רוצים. גולד עכשיו שובר מתחת לאזור הצהוב, סגירה מתחתיו, ואנחנו הולכים ל-19.80. בינתיים, בזמן שאני מדבר, רק תלחצו על הלייק, -like, על ה ולא לשכוח את הפ... להעביר את הפעמון להכל. בקטע שתוכלו לקבל התראות, אנחנו עולים ללייב כל יום שמונה וחצי בבוקר, שעון ניו יורק. אנחנו עוברים על מניות, מתכוננים ליום המסחר הבא, אתם יכולים לשאול שאלות. בשביל זה אנחנו עושים את הלייבים האלה, בשביל זה אני עושה את כל מה שאני עושה, כי אחת המטרות החזקות ביותר שלי, מהטופ חמש מטרות שלי לחצי שנה הראשונה של 2024, זה להביא את כל הידע שיש לי, להביא אותו אליכם. אני יודע מה אתם עוברים, אני יודע. זה דבר מאוד מאוד קשה להיות סוחר. מאוד. והדרך עד שרואים הצלחות רצופה ביותר מורדות מעליות. כן, זה נשמע הזוי, אבל יותר מורדות מעליות. עד. עד שמגיעים לנקודה שהכל מתחבר. וברגע שהכל מתחבר, כל הדרך הקשה שעברנו, ברגע אחד הכל מתחבר, ואז זה נהיה מסע מופלא, עדיין. יש כישלונות בדרך, אבל ההצלחות הרבה יותר גדולות מכל הכישלונות שיש. ובשביל זה אני פה, אני רוצה לעזור לכם לקצר את הדרך המאוד קשה והארוכה הזאת, אם תיתנו לי כמובן. SOXX נמצא עדיין מעל. קו המגמה העולה הזה, כמו שאתם רואים, כל פעם שם 10XX פגש את קו המגמה, קיבלנו איתות קנייה, גם עכשיו אנחנו באיתות קנייה, אני עדיין מחכה, כמו שאתם רואים, הוא גם שמר מעל האזור הצהוב, אני עדיין מחכה בסבלנות לפריצה מעל 5.6-6, ואז 5.83, וקדימה ל-6.33. מייקרוסופט שומר את הלקוח. לא נשברת, שומרת מעל האזור הצהוב, אנחנו עדיין מעל האזור של הבאי. אם אנחנו רוצים המשכיות, אנחנו צריכים לראות סגירה מעל 394, ואז יש לנו 402, 413 למעלה. מתחת לקו הירוק הזה אנחנו נראה את 382. כל האזור הצהוב צריך לשמור על תמיכה. האזור הצהוב הזה היה התנגדות מאוד חזקה. נפרץ למעלה, עכשיו הוא צריך לשמור על תמיכה, אחרת אם אנחנו ניכנס לאזור הצהוב אנחנו נראה תנועה צדדית של כמה ימים, שבירה מתחתיו, אנחנו נראה 3.62 ובסוף החודש יש לנו דוחות על מייקרוסופט. כן, עונת הדוחות, לאט לאט מגבירה הילוך לקראת סוף החודש. שבוע אחרון של ינואר, תחילת פברואר, גם אפל מדווחת, ונכון לכרגע, אפל נראית לא טוב, למרות שיש לנו פה איתות קנייה, כמו שאמרתי, שום דבר זה לא 100 שום אסטרטגיה, שום אינדיקטור לא 100 עברנו לא מעט טיקרים עד עכשיו, לא מעט שמות, וראינו אחוזי פגיעה לא רעים בכלל. אני מכוון ל-75-80 אחוזי דיוק. לא רע בכלל. כרגע, למרות האיתות קנייה הזה, אפל בשבועי נראית לא טוב. תראו את אפל בשבועי, נמצאת בתוך האזור הצהוב, יש לנו דאבל טופ, מתחת לאזור הצהוב הזה, סגירה שבועית, מתחת ל-179, אנחנו הולכים לכיוון 165, דוחות לא טובים, זה לא אומר אם הדוחות טובים או לא טובים, זה אומר איך השוק יקבל את הדוח, זה מה שמעניין אותנו. אנחנו לא יודעים לקרוא דוחות פיננסיים, אנחנו לא טובים בזה, יש אנשים חזקים וחכמים מאיתנו שיודעים לעשות את זה, ולכן כל מה שאנחנו עושים זה עוקבים אחרי המחיר, ואם השוק יקבל לא טוב את הדוחות של אפל, שבירה מתחת ל-165, גבירותיי ורבותיי, אנחנו נראה 144 על אפל, ואם אפל תישבר למטה, אתם יודעים מה זה אומר לשאר השוק? AMD שומרת על מגמה עולה, שומרת על הכוח, נמצאת בתוך מגמה עולה, נמצאת בתוך תעלה עולה. תחשבו על התעלה הזאת ככביש. אנחנו כרגע, AMD נמצאת בנתיב הימני של הכביש שעולה צפונה. פריצה מעל הטרנדליין הירוק הזה, פריצה מעל 162, ואנחנו עוברים לנתיב השמאלי, שזה הנתיב המהיר יותר, שמאלה, למעלה, סליחה. אינווידיה גם שומרת את על הכוח, אתמול פרצה, אתמול, זה אומר ה-16 לינואר, פרצה מעל הטרנד ליין, היום, 17 לינואר, שמרה עליו כתמיכה. בואו נראה המשכיות מעל 568, ואז נראה 600 ו-641, על אינווידיה, טסלה, לחץ. מוכרים חזק מאוד על טסלה, 214 שומר על תמיכה, מתחתם אנחנו רואים 197, טסלה גם שבוע הבא, עוד שישה ימים לדוחות של טסלה, שבעה ימים לדוחות של טסלה, סך הכל טסלה תחת לחץ מוכרים מאוד מאוד חזק, כמו שאנחנו רואים. בשלושה ארבעה שבועות האחרונים. המשכיות, ואנחנו נראה 193 למטה, דוחות. אם השוק יקבל את הדוחות של טסלה, אנחנו נראה את טסלה. לא טוב, אם הוא לא יאהב את הדוחות של טסלה, מתחת ל-200, אנחנו נראה 177 למטה. כמו שאתם רואים, בשבועי אנחנו נכנסים לתוך האזור הצהוב הזה. טסלה צריכה לברוח למעלה, מעל האזור הצהוב הזה. כי אם האזור הצהוב הזה ימשוך את טסלה למטה, אנחנו נראה 177, שבירה מתחת ל-177, וטסלה הולכת חזרה ל-145. אז תעקבו אחרי מחיר. לא לעקוב אחרי חדשות, לא לעקוב אחרי שום דבר, כי בינינו, אנחנו לא באמת יודעים לקרוא דוחות, בגלל זה אנחנו... בגלל זה אנחנו סוחרים את המחיר. שופיפיי, אם נסתכל ביומי, יש לנו טרנד ליין, שהוא התנגדות, נכון? התנגדות. אבל התנגדות יכולה להיות גם התנגדות טובה. למה? כי אם אנחנו מסתכלים על הטרנד ליין הזה, על הקו מגמה הזה אחורה ושמאלה, הקו מגמה הזה היה פעם תמיכה. תמיכה זה דבר טוב? הנה תמיכה. עכשיו, אותו קו, הוא התנגדות, אבל זה קו שעולה למעלה. אז מבחינתנו, כל עוד המחיר, במקרה הזה של שופיפיי, נע מתחת, או מעל הקו הזה, זה לא משנה, הוא נע כלפי מעלה. נטפליקס, אגב, אם אתם אוהבים את מה שאתם רואים עד עכשיו, פרגנו בלייק, חצו על הסאבסקרייב, תביאו חברים, תביאו משפחה. בואו נגדיל את הערוץ הזה ביחד, ואתם כמובן מוזמנים להצטרף לנבחרת פיבונאצ'י טריידרס בדיסקורד, דברים מאוד מאוד טובים הולכים לקרות במהלך, ינוער, במהלך עד סוף ינואר הזה, ועוד דברים מאוד מאוד גדולים הולכים לקרות בחצי שנה הראשונה של 2024, ינואר עוד אותו נגמר. הזמן עובר חברים וחברות. לא לבזבז אותו, אם אתם רוצים לקחת את כל מה שקשור לניתוח טכני, את כל מה שקשור למסחר בבורס על השלב הגבוה ביותר, אני יודע מה אתם עוברים, זה דרך מאוד מאוד, ח... מאוד מאוד קשה, אני פה בשביל לעזור, אם תקבלו את העזרה שלי. נטפליקס מנסה לברוח מהאזור הצהוב הזה, היא לא רוצה להיכנס, כי היא יודעת שבמקרה הזה זה כבר תהיה פעם שלישית. כשהיא נכנסת לתוך האזור הצהוב הזה, והיא מתקרבת מאוד לגבול התחתון של התעלה העולה הזאת, שבירה מתחת, ונטפליקס הולכת ל-460 ו-445, ונטפליקס גם עוד שישה ימים דוחות. תקופה מאוד מאוד מעניינת של הדוחות, אך מאוד מאוד מסוכנת. אז אם אתם סוחרים, אני למשל לא משאיר פוזיציות ל... פתוחות לדוחות, כי אף אחד לא יודע. זה נטו הימור. לה... להישאר בפוזיציה פתוחה לדו"ח בתור סוחר, נטו הימור. גוגל, אזור צהוב, שומר על תמיכה. כניסה לתוך אזור צהוב, 136, 134, מתחת ל-134, אנחנו נראה את 128. אמזון אחוז למטה, ואמזון... נכנסת לתוך האזור הצהוב, האזור הצהוב היה, התנ... היה תמיכה, היה התנגדות, עכשיו שוב פעם אמזון נכנסת לאזור הצהוב, פעם אחרונה שזה קרה, אמזון הלכה כל הדרך למטה ל-142, קיבלנו גם איתות מכירה על אמזון ביומי, בשבועי אמזון עדיין נמצאת באזור טוב, מעל איתות קנייה, מתחת לאזור הצהוב ביומי, גם אנחנו נקבל איתות מכירה גם בשבועי. אנחנו צריכים שו... סגירה שבועית מעל 154 בשביל לברוח מהאיטוטי המכירה האלה, אם אנחנו כמובן רוצים להישאר בלונג. מטה אחרונה חביבה, שומרת על עצמה יפה מאוד, בדרך למעלה, נעה צפונה, בתוך התעלה העולה הזאת, מעל האזור הצהוב, בתוך התעלה העולה, אז מטה, כל עוד היא נראית ככה, כל מי שלונג, יכול כרגע להיות רגוע, עד שיוכח אחרת. אז אני מאוד מקווה שנהנתם וקיבלתם איזשהו ערך נוסף מהסרטון הזה. אם כן, לייק, like, סאבסקרייב ולא לשכוח, ללחוץ על הפעמון, כי אנחנו עולים ללייב כל יום שמונה וחצי בבוקר, שעון ניו יורק. עד אז, שמרו על עצמכם.